ביום שלישי התקיים אירוע מיוחד לרגל 15 שנה לעמותת בדרך להחלמה, עמותה שהחברים בה או המתנדבים בה מסיעים פלסטינים לטיפול רפואי מהשטחים לארץ. שטחים, את אומרת, הגדה המערבית, כן? כן. עד 7 באוקטובר היינו מסיעים גם מעזה, דרך מעבר ארז. זה ברק היימן ברקע, שהוא מן העמותה, כן? כן, יושב ראש העמותה. אני יושב ראש העמותה, זה נכון, אבל אני הרבה יותר גאה בתואר מתנדב בעמותה, זה העניין. עשיתי כבר די הרבה הסעות ב10 שנים האחרונות, עד 7 באוקטובר כאמור מעזה, דרך מעבר ארז, ומהשטחים. מ8 באוקטובר אנחנו מסיעים רק מהגדה המערבית. לגאוותי ולשמחתי, מאז תחילת המלחמה האיומה והנוראית הזאת, נוספו כבר 250 מתנדבים לעמותה. אנחנו מסיעים כל יום עשרות אנשים ממעברי הגבול בתרקומיה, בבית לחם, בריחן, לבתי חולים בארץ. שנייה נשלם את המס שלנו למנדט שלנו, שהוא בעצם לדבר על תרבות, ונגיד שבאירוע הזה ביום שלישי השתתפו להקת בת שבע, ורונה קינן, ואחינועם ניני, ועוד אנשים שנרתמו לדבר הזה, ואנחנו מארחים אותך כאן, כי הרגשנו את הרצון הזה והצורך להגיד גם משהו על האנשים האלה, 200 אנשים האלה שנוספו, וגם משהו על העמותה הזו, ואני רואה סימן שאלה על הפנים שלך. לא, כי זה כל כך בניגוד לצייטגייסט. אנחנו יודעים באיזה מדינה אנחנו נמצאים, ובאיזה מדינה אנחנו גרים, ומה הלך הרוח עוד לפני המלחמה האחרונה, ואיך תופסים פה אנשים שיש להם קשר הדוק עם פלסטינים, ושיש להם קשר חברתי איתם, ושיש להם סולידריות איתם, ושרוצים שיהיה כאן מקום יותר טוב. אנחנו יודעים איך פונים אליהם, ואיך מתייחסים אליהם. לצערי אני מסכים איתך, ואני אומר, מבין על מה אתה מדבר. זה היה קשה, אני אגיד את זה ככה, בן כספית דיבר אליך מגעיל עוד לפני 7 באוקטובר, נכון? בגלל שאתה אדם עם מצפון ולב רחב ותודעה פוליטית ברמה מאוד מאוד גבוהה, ויש לך נכונות גם לבצע את הדברים שעל ליבך. שקמים בבוקר, חלק עושים את זה אחת לשבוע, חלק עושים את זה אחת לחצי שנה, חלק אחת לחודש, כל אחד לפי מה שהזמנים שלו מאפשרים, וקמים בבוקר ומסיעים אנשים שכל חטאם במרכאות הוא שהם פלסטינים, ובגלל הכיבוש הארור ובגלל האפרטהייד הארור, הם לא מסוגלים לא לקבל טיפול מציל חיים במקום שבו הם חיים, ולא להיכנס לתוך מדינת ישראל, בלי שמישהו מהמתנדבים של בדרך להחלמה יסיע אותם. זה עצוב מאוד שהדבר הזה נחשב רדיקלי, הוא הדבר הכי בסיסי, הכי אנושי, הכי מתבקש. אגב, הרבה מאוד מהמתנדבים שלנו בעמותה, הם ממש לא חושבים אחד לאחד כמוני מבחינה פוליטית, והאנשים שאנחנו מסיעים בעמותת בדרך להחלמה, הם אנשים כמוני וכמוך, שיש להם ילד, חולה סרטן לרוב, למרות שיש כל מיני מחלות מסוגים אחרים, ובגלל המצב הפוליטי הארור שאנחנו נמצאים בו, צריכים שיבוא מישהו מתוך ישראל ויושיט להם יד. אני מזמין אגב את כל מי שמקשיב לנו, לכתוב בגוגל או בפייסבוק, בדרך להחלמה, לבוא ולהתנדב. אני מבטיח לו שאחרי התנדבות אחת, אין סיכוי שהוא לא ירצה להמשיך ולהתנדב. אני גם מזמין את כולם לבוא, כאמור, כמו שגילי אמרה, ב9 לספטמבר להיכל התרבות בגן שמואל, לשמוע מתנדבים, לשמוע קולות אגב מעזה ומהגדה, לשמוע אומנים שאינם קרנפים שהסכימו לבוא ולהשתתף באירוע כזה. ואם את מחפשת את הגושפנקה התרבותית, כל העמותה הזאת התחילה כיוזמה של אדם פרטי, משהו מאוד אורגני, יובל רוט, שהוא אח שקול, אח שלו נרצח בפיגוע, הוא הצטרף לפורום המשפחות השכולות הישראלי-פלסטיני, ואז איזשהו חבר פלסטיני ביקש ממנו להוביל את הילד שלו לבית חולים בתוך ישראל, הוא הסיע אותו, ועוד ועוד אנשים ביקשו ממנו להסיע, בסוף הוא לא יכול היה להסיע את כולם, אז הוא התחיל לבקש מעוד חברים ובני משפחה, והגיעו הדברים לידי כך שלאונרד כהן בכבודו ובעצמו שמע על היוזמה הנהדרת הזאת, והחליט לתרום לו $10,000. והוא אמר לו, יובל, אני לא יכול לקבל את הכסף הזה, כי אני בן אדם פרטי, אסור לי לקבל כסף. אז הוא אמר לו, אז תקים עמותה, ותוכל לקבל את הכסף, זה עניין שלך. בעצם ככה נולדה העמותה הזאת בדרך להחלמה. הכרת מקודם אומנים קרנפים? פניתם לאנשים והם אמרו לא? קרנף לא אומר לא, אני לא רוצה להשתתף באירוע שמציין 15 שנה להקמתה של עמותה כל כך נהדרת כמו בדרך להחלמה. הוא אומר, אוי, זה נהדר, זה חשוב, כל הכבוד לכם באמת, אני מאוד רוצה להשתתף, אני אבדוק את הדבר הזה, תדבר בבקשה עם המנהל שלי, הוא יחזור אליך ואני אעשה הכל. בינתיים הוא כותב טקסט למנהל, תגיד לא. אז אני לא יודע, אני לא רוצה להגיד דברים כאלה שאני לא הייתי עד להם, אבל עובדה היא שהרבה מהם
ומפאת כבודם, אני לא אחשוף את שמם, בסוף מצאו כל מיני דרכים שונות ומשונות לא לקחת חלק בערב הזה. כמה יותר קשה מאז 7 באוקטובר? זאת אומרת, מאז אני אגיד את זה בצורה גסה קצת, מאז שעזה משמשת כסוג של מסך עשן למה שקורה בגדה, ששם בכלל, כאילו, בעוד שכל העיניים, אפילו העולמיות נגיד, על עזה ועל ההרעבה וההרג שקורה שם, בגדה הכל פרוץ, יש באמת הצבא והמתנחלים בשילוב ידיים, מנשלים מהאדמות, רוצחים, מה זאת אומרת? רוצחים, מגרשים, משמידים. כן. יש תיעוד שהדבר הזה אכן קרה. כמה יותר קשה עכשיו לעשות את מה שאתם עושים? בתנאי השטח זה מאוד פשוט, מאוד לא מסובך ומאוד לא מסוכן. אתה נכנס לאוטו הממוזג שלך, נוסע לתרקומיה או לריחן או לבית לחם, שומע מוזיקה ברדיו, מכניס לרכב שלך בבוקר אמא וילד, אמא ואבא וילד, מסיע אותם לתל השומר או לבית חולים אחר. וזהו, פשוט וקל, או בסוף היום הולך לבית חולים, מחזיר אותם לבית שלהם. לשאלתך, המצב בגדה המערבית הוא היום ונורא. אני הייתי במסע פריאטה באתואני רק לפני שבוע, ואתה רואה שם קהילות שלמות, הרוסות, מנושלות, בורחות, מדוכאות, מיואשות. אנחנו יודעים שמאז 7 באוקטובר, גם החיים המקצועיים והפרטיים שלך, כמי שדובר מאוד ווקלי על הנושאים האלה, גם לך נהיה הרבה יותר קשה. נכון. זה לא גורם לך לרצות טיפה, לא יודעת מה, לקחת צעד אחורה? לא, זה נכון שגם החיים שלי נהיו קצת יותר מסובכים, וזה נכון שפרסמו את השם שלי, עם תמונה שלי, מספר טלפון, תעודת זהות, כתובת, צילום הבית, בכל מיני קבוצות טלגרם של ימין קיצוני, ואמרו, go and get him. זה נכון שירדתי למחתרת קצת, יצאתי מהבית לתקופה, והורדתי את עצמי מהפייסבוק ומהאינסטגרם, אבל באמת, גילי, זה כסף קטן, זה כלום, זה בטל ב-60. בכל זאת, אנשים לא חיים בוואקום, חיים בתוך חברה, הם חיים לצד אנשים כמותם, ואני מניח שהיה איזשהו שינוי מלפני 7 באוקטובר ואחרי 7 באוקטובר, בתגובות של אנשים שאתה מספר להם מה אתה עושה. ואני לא מדבר עכשיו על הקושי שלך, שאתה רואה את התמונה הגדולה, וכמה מה שאתה עושה הוא הרבה יותר חשוב ממה יגידו לך. בכל זאת מעניין אותי, אם אתה מזהה דרך התגובות לך איזשהו שינוי חברתי. אנשים נגיד שכן היו חברים שלך, שכן קיימת איתם איזושהי מערכת יחסים, והיו מודעים לפעילות שלך, לעמדות שלך, לכל הדברים. והתרחקו מאז 7 באוקטובר. חד משמעית כן. חד משמעית כן, מאז 7 באוקטובר. אז זה יותר קשה. זה עבודה מאוד קשה, ולשמחתי, בדרך להחלמה, שבגללה אני פה עכשיו, שמציינת 15 שנים להיווסדה, ב9/9, יום שלישי הבא בגן שמואל, היא עמותה שכן, מעלה את מפלס האנושיות והחמלה במקום הגרוטסקי והאלים הזה. ברק איימן, יושב ראש העמותה וחבר שלנו. 9 בספטמבר. ובמאי. היכל התרבות, גן שמואל, מופע לרגל 15 שנה. ויותר חשוב מלבוא לגן שמואל, שזה חשוב וכדאי, זה לכתוב בדרך להחלמה ולהתנדב ולהסיע ולהיות חלק מכוחות שמייצרים קצת אור ואהבה במציאות שכל כולה חושך ושנאה. והאמן שפעם הבאה שתבוא לפה זה יהיה עם הסרט שלך שיתקבל איזשהו פסטיבל. תודה רבה.